Tiferet Israel. Perek Zayin. דיבור המצחיל הוא במקום אחר. אגב, שבוע הבא שינוי, כן יהיה שיעור. שינוי. ביטלו את הנסיעה בגלל שביתת הרכבות שם. שיהיה. ובמקום אחר, פירשנו עוד. הוא מסביר שהמצוות הם המהות של האדם. הם האדם. הם מוציאות מן הכוח אל הפועל את האדם. האדם הוא בכוח, אבל כיוון שהאדם הוא מיוחד, גופו מן התחתונים ונשמתו מן העליונים, כשהוא נולד, נולד הגוף. הגוף הוא בסדר, הוא שלם, כדי שהנשמה תתגלה. והיא מן העליונים, יש צורך במצוות. ובמקום אחר, פירשנו עוד, כי האדם שהוא עיקר בנבראים, כל הנבראים שבהוויה, נבראו בשביל האדם. כל הצומח, דומם, חי, מדבר, כוכבים, מיליארדים של כוכבים. מה זה מיליארדים? לפי הערכתנו העכשוויות, רבבה מיליארד מיליארד כוכבים נבראו בשביל האדם. אף על פי שיש בזה שיטות, האם כל הנבראים נבראו בשביל האדם או בשביל עצמו? זה שלוש שיטות יש בגמרא. ברכות ושבת, אותה סוגיה פעמיים. כי זה כל האדם, שהכל נברא להיות לצוות לאדם, בשביל האדם. אז באין היה הוא מדבר על זה פעמיים, פעם בברכות ופעם בשבת. הוא אומר, יש צד שכל דבר בעולם נברא בשביל עצמו, ויש צד שנברא בשביל האדם. הרמב״ם אומר נבוכים, מסביר את הצד שכל דבר נברא בשביל עצמו ולא בשביל האדם. למשל, למה נברא החמור? בשביל לסחוב דברים כבדים שאדם לא יכול לסחוב. לא, אומר הרמב״ם, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול לברוא אדם שיכול לסחוב דברים כבדים. אלא מה אתה אומר? הוא ברא את האדם בלי כוח, אחר כך צריך להשלים עם חמור.
מה זה חירוב וגידוף לומר דבר כזה. אלא הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה חמור. נקודה. למה? לא יודע למה. הוא רצה שיהיה חמור. זה נקרא בעיית התכלית. תכלית הכוונה, המטרה. מה מטרת החמור? בשביל האדם או בשביל עצמו? בשביל עצמו. אבל המהר"ל לפחות כאן לא אומר שכל הנבראים הם בשביל האדם, אלא שהאדם הוא עיקר הנבראים. על זה אין ויכוח. גם בסוף המשנה קידושי לא ראינו אריה סבל ושועל חנווני. וכל אלה נבראו לשמשים. אתה רואה? נבראו לשמשים. לא נבראו בשביל עצמם, אלא בשביל האדם. נכון. גם בשביל עצמם, וגם בשביל האדם. הוא אומר, יש צמחים חסרי ערך, חכה, נגלה. זה ישמש את האדם. הקיצור, כמו שאומר הרב קוק, גם בשביל עצמו, גם בשביל האדם. בן זומא עמד, הרב בית, ואמר, ראה 60 ריבו, כל אלה נבראו לשמשו. כלומר, אנחנו האנשים הפשוטים נבראנו כדי לשמש גדולי העולם. אבל שוב, יש שם מה שאמרנו, שלוש שיטות. כלומר, אנחנו נבראנו בשביל עצמנו ונבראנו כדי לשמש. גם וגם. לא יכול להיות שתי סיבות. צריך שולחן, גם ללמוד, גם לאכול. מה אתה מסתבך? צריך, לא יודע מה, שערות, גם וגם. אבל זה מוסכם. האדם הוא עיקר המציאות, עיקר הנבראים, ומקומו בעולם הוא תחת השמש, וזהו ביתו ומקומו. האדם הוא פה. בעולם הגשמי זה מקומו. השם שם אותו בכוונה פה, ומקומו בעולם הוא תחת השמש, הוא ביתו ומקומו. כלומר, העולם זה ביתו ומקומו של אדם, ולא של העכברים או הנמרים, כי הוא עיקר הנבראים. כאילו יש לך בית, אז בבית יש לך משרתים, אבל זה הבית שלי. אבל יש מקום גם לעוד אנשים בבית, אבל זה הבית שלי. אז העולם זה ביתו ומקומו שלו, ולא בשותפות עם אחרים. מעניין. כן. יש מקום לשמורות טבע? יש מקום לשמורות טבע,
אם זה לטובתי. לא בשביל הצמחים עצמם. איך אומרים לאורח? תרגיש כמו בבית, אבל כמו בבית שלי. אז אנחנו אומרים לצמחים ולבעלי חיים, תרגישו טוב, אבל זה הבית שלי. למה צער בעלי חיים? למה? צער בעלי חיים. אז יש שלוש שיטות לפי הרמב"ן, לפי הרמב"ם, רחמים על בעלי חיים. לפי הרמב"ן לחנך לרחמים, לפי המהר"ל, כי בלי זה אתה לא בן אדם. אם אתה עושה צער בעלי חיים, אתה לא בן אדם. אבל עובדה שמשהו לצורך האדם, אין צער בעלי חיים. לכן מותר לרכב על סוס, מותר לגרור, לחוש, למשור, מותר לאלף כלב לשמירה, מותר לעשות ניסויים על בעלי חיים שלא נעים לבעלי החיים, כי זה לצורך האדם. מותר לגדל כבשים ותרנגולים אף על פי שלא נעים להם, הם מעדיפים לרוץ בטבע ושמים אותם בכלוב, כי זה צורך האדם. הדיון הוא איפה הגבולות של צורך האדם, אם אתה מתעלל יותר מדי, ויכוח ידוע, אבל כולם מסכימים שלצורך האדם מותר. יש אומרים זה לא צורך האדם שיסבלו כל כך הרבה, צפוף וזה, זה יכול להיות. זה כבר לא צורך האדם. ספר חסידים, מותר לרכב על סוס, זה צורך האדם. אבל לזכור לו בבטן עם הדורבנים שבנעליים, זה לא צורך האדם. אפשר לרכב טוב בלי זה. לכן, לעולם החשבון הוא אדם. יכול להיות, אפילו האם גן חיות זה צורך האדם? כן, כן, אמרו הפוסקים, זה צורך האדם. זה אמנם לא צורך כמו לחוש ולא יודע מה, אבל לראות דברים, זה צורך האדם. החידה הגיעה לפריז, בא לגן החיות ובירך משנה הבריות. ואם זה היה איסור גן החיות? סיפורים שמצפצפים בכלוב. חיית מחמד, הפוסקים לא עשו. דנו עם זה, מוקצה, לא מוקצה. ולא התעוררו לומר שזה אסור. כי גם זה צורך האדם. אומנם זה לא צורך גשמי, זה צורך אסתטי, הנאתי, אבל זה גם נקרא צורך. אבל בלי שסיפור חסידים, שהיה רב אחד, היה הולך לפדיון שבויים, ובדרך התאכסן והרסניה, והיו ציפורים בכלוב. פתח את הכלוב, שחרר את הציפורים, מה אתה עושה? נו, הפדיון שבוי. טוב, זה לא ש... על פי שורת ההלכה, ככה. נדעת חסידות. הרב קוק אומר שבמציאות הנורמלית לא אמור להיות כזה.
לא אמור להיות. מצב כזה שאדם מוכר את הבהמה או משתמש בכוכב. זה שני דברים. לאכול זה דבר אחד, להשתמש זה דבר אחר. הוא אומר על לאכול. כי הרי כתוב רדו, זה פסוק. רדו על דגת הים. אז הוא אומר, כן. אבל לא רדיעה של מושל עריץ שאוכל את נתיניו. אבל זהו, בכל המאמר, הוא לא שולל שימוש בבעלי חיים. אלא לא להתעלל. לפי ספר החינוך, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, כי יש להם קצב אחר, אז זה גורם צער אחד לשני. כן. אם כן, זה העולם, זה ביתו של האדם, תחת השמש. שעל כל הדברים שהם בעולם ייאמר שהם תחת השמש. זה ביטוי לומר, במקום לומר בעולם, תחת השמש. עכשיו, יש הרבה דברים תחת השמש, לא רק אדם, אבל העיקר זה אדם, זה ביתו מקומו. וכל דבר בעולם יש לו מקום. כמו שאמרו, אין לך דבר שאין לו מקום. כל דבר צריך מקום. האדם לא יכול להיות באוויר. צריך שיהיה לו המקום המתאים לו. לכן השם שם את האדם תחת השמש. זה המקום המתאים לו. כמו שאמרו, אין לך דבר שאין לו מקום. הוא צריך את המקום שלו. כמו שהמקום של עם ישראל זה ארץ ישראל. כאילו היה המקום שייך לאדם. מקום זה לא סתם דבר טכני חיצוני. זה חלק מהחיים שלו, המקום. עם ישראל ארץ ישראל, המין האנושי כדור הארץ, הדג במים. לא אי אפשר לומר לדג, אתה עובר דירה ליבשה. המקום הוא חלק ממנו. עד שהמקום נכנס בגדר של כל דבר. הוא חלק מהדבר. ולך צריך לכתוב בגט שם המקום. זה גם כדי לדעת, לוודא אם הוא נכתב, עדים, עדים מזוממים, אבל באופן יותר עקרוני, זה חלק מהגט. ודבר זה ערך במקום אחר, כי המקום שייך לאדם ונכנס בגדרו של האדם. למשל כתוב ששלושה דברים קוראים גזר דינו של האדם, שינוי מקום. למה? אפשר לומר באופן פשוט, הוא עובר מקום אחר, לא מכירים אותו, אז הוא נעשה ענב. ואיפה שמכירים אותו, ידידים, חברים, שם, הוא נחבא אל הכלים, אז הוא עושה תשוב. אבל אמר על אומר, מעל כל זה, עבר מקום, הוא אדם אחר.
כמו שתלמיד אומר, אני בישיבה אני אדם א', אני בבית של ההורים שלי אני אדם ב'. המקום קובע את המהות שלי. לכן המקום הוא חלק מן האדם. יש לו יד, יש לו רגל, יש לו אוזן, ויש לו מקום. כותבים גט, כי המקום, האדם נקרא לשם המקום. ניתאי הארבלי, איתאי הגיתי. מה זה משנה אם הוא גיתי והם ארבלי? זה חלק ממנו, המקום. אז לכן, כדי להגדיר את האדם, כותבים את המקום בגט. וכדור הארץ, זה חלק מן האדם, מן המין האנושי. והארץ נתן לבני אדם. ואדם פלוני ממקום פלוני. כל המין האנושי, כל כדור הארץ. כל העם, מקומו. כל אדם, מקומו. חן אדם על מקומו. על מקומו הטבעי. אם הוא לא במקומו הטבעי, הוא מתנווה. המקום מלשון קיום. זה מה שמקיים את הדבר. הקדוש ברוך הוא נקרא מקום. כי הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. הקדוש ברוך הוא לא צר מקום. הוא המקום, הוא הקיום של הכל. לכן הגלות מחפרת. כי זורקים את האדם מן המקום, כאילו קוראים את האדם לחתיכות. טוב, בדבר זה ערך מקום אחר, כי המקום שייך לאדם נכנס לגדרו. לפיכך מצוות התורה, מצוות התורה שנתן לאדם, כנגד האדם, ועולמו, אשר דר בו האדם, בו מקומו. לכן המצוות הם בשביל האדם שנמצא במקום, בעולם. לא ניתנה תורה למלאכי השרת, אלא לבן אדם שגר במקום. והאדם בעצמו יש לו רמ"ח איברים, שם שלמות האדם, וכנגד זה נתן לו רמ"ח מצוות עשה, שם שלמות האדם. זה ראינו קודם. כמו שאדם יש לו רמ"ח איברים גשמיים, יש לו רמ"ח איברים רוחניים, גם רמ"ח מצוות עשה. זה לא הנושא שלנו, זה ראינו קודם. הנושא שלנו הוא, ויש לו מקום. ויש לו מקום אשר הוא בו. אשר המקום מגביל הדבר שלו יצא. וכבר אמרנו, כי מקומו של אדם הוא תחת החמה, תחת השמש. ולכן וכך נתן לאדם שעשה מצוות לא תעשה, כנגד החמה שיש לה שסע ימים. השמש היא מורכבת משסע ימים, והאדם הוא תחת השמש. אז יש לו שסע מצוות לא תעשה,
שלא יצא מן המציאות תחת השמש. כי זה ראינו קודם. המצוות עשה זה כדי להוציא מן הכוח אל הפועל מה שיש באדם. במצוות לא תעשה זה כדי שלא יצא מן הסדר. לא להרוס מה שיש. והסדר של האדם שהוא תחת השמש ובכדור הארץ תחת השמש. השמש היא מנהלת את כל העניינים בעולם, יום ולילה, קור, חום, זה השמש. אם אתה מכבה את השמש הכל מת. ולכן עובדי עבודה זרה עובדים לשמש, אבל השמש היא מהשם, היא לא עצמי, אבל היא מסדרת הכל פה בשמש. לפי החשבון עוד מיליארד שנה השמש תתחמם, כל כדור הארץ יימס מהחום, מה שנקרא ננס לבן וכו'. הכוכבים בשלב מסוים קורסים על עצמם. עוד מיליארד שנה אפשר לסיים כמה מסכתות על זה, לא ללוסית. אבל מה יהיה עוד מיליארד? זה בטיפול. השמש היא מסדרת את הכל. והירח מצטרף. שפל גאות, אבל לא כמו השמש. תראו מה קורה על פני כדור הארץ. פה יש שיטפון, ביהיה ג'אווה, פה יש שריפות באוסטרליה, בגלל החריגה קטנה קטנה מהשמש. אם היינו רבבית יותר קרובים לשמש, רבבית, הכל היה נמס על פני כדור הארץ. אם היינו רבבית יותר רחוקים מהשמש, הכל היה קפוא על פני כדור הארץ. זה לא הרבה רבבית, זה מדויק. וגם כדור הארץ הוא מדויק. אתה רואה ארצות לא ארץ ישראל, איזה אסונות טבע. פה ספר הכוזרי, אקלימים לא מוצאים, לא קר מדי, לא חם מדי, אבל היה שיטפון בתל אביב, יטטו עם מגע, לא לפעמים. זה לא מה שיש במקומות אחרים שיטפו, שלפי החשבון גובה הים יעלה וערים שלמות יוצפו תחת המים ויהיו 800 מיליון פליטי אקלים. לא יוכלו להישאר בעיר, העיר תראה תחת המים. וארץ ישראל ברוך השם זה המקום הכי טוב על בני כל כדור הארץ. השמן מדויק, הוא מנהל את הכל. אדם הוא תחת השמש, ככה השם החליט. היה יכול לשים אותו על כוכבים אחרים, לא יודע, אבל הוא תחת השמש. זה המקום שלו, ואין לו לחרוג מן הסדרים האלוקיים שקשורים למקום.
מה שהוא לא חורג מן המקום, זה עוד לא רמח עשה שבהם הוא מקבל שלמותו. אבל זה כבר שמירה שלא יצא מן הסדר שהוא תחת השמש. לכן יש שסה מצוות. אלה שסה מצוות מגבילים את האדם שלא יצא חוצה ויבור. אלו שסה מצוות והם מקומו. שסה מצוות הם מקומו. כמו שאומרים בעברית, הוא מדבר ממקום אחר. אין לי מקום. מקום במובן מה שנותן קיום. אז תחת השמש זה המקום הגיאוגרפי, והמצוות עושות שיש לך מקום במובן הקיומי האנושי, וזה מקביל לשמש. כמו שהחמה שסה ימים שנה, שסה ימי שנה, הוא מקומו של אדם. ובין הדברים האלו ופירשנו אותו במקום אחר. טוב, קצת מופשט, אבל הבנו את העיקרון. הוא לא מרחיב, כי הוא הסביר במקום אחר. אבל שבט לוי, שאין לו מקום מוגדר. שבט לוי, קודם כל יש ערי לוי. 48 ערי לוי. 42 ערי לוויים ו6 ערי מקלט שהם גם ערי לוויים. אז הלוויים יש להם ערים. זה לא מקום כמו כפר עם חקלאות והכל. אבל בכל זאת זה מקום. והלוויים כתוב אפזרים. שמעון ולוי אפזרים. מה? אפיצים. כלומר, הם שייכים לכלל ישראל. שבט לוי ידוע, ושבט שמעון כתוב מלמדי תינוקות. כי יש להם אופי חריף. זה מלח. אם אתה שם יחד, אי אפשר. אתה מפזר קצת מלח. זה נפלא. אז יש מלמדי תינוקות, בקרש כתשברו, מפיץ. שייכים לכלל ישראל. עדיין זה לא... ההגדרה היא השם ונחלתם. זה נחלה רוחנית. נכון. זה מקום מתחת השם. נכון, נכון. אין להם מקום, והשם הוא נחלתם. זה לא מתחת לשמש, זה... אבל המקום שלהם זה כל ארץ ישראל, זה כל כלל ישראל. זה לא שבט, חלק זה, חלק זה. כלל ישראל. כלל ישראל זה מעל השם. כן, אבל זה מבחינה גיאוגרפית. זה כמו תלמיד, הוא לומד בו בישיבה. הוא אומר לו, עכשיו לך ללמד באפולה, סתם, דרך שמות. לך ללמד בקשת, לך ללמד בתל אביב. המקום שלו זה האפולה? המקום שלו זה ארץ ישראל. אחר כך יגידו לו, קח את הציוד מהאפולה, לך לגירת שמות, לא קח ציוד ללך. הוא כלל ישראל. אני יושבת לוי, אז יש לו מקום, ארץ ישראל, אבל אין לו מקום ספציפי, וגם שבט שמעון.
עזרל, נחלת שמעון מפוזרת, כי הם הרבה ביחד, שמעון הם עושים דברים חריפים מדי. המורה זה בסדר שהוא חריף. הוא מורה, 30 ילדים, הם מצננים אותו. הוא צריך הרבה אנרגיה, המורה. אבל אז זה בסדר בכיתה, אוכלים לו את כל האנרגיה. אבל אם הוא יהיה, אם הוא תשים הרבה ביחד, פצצה גרעינית. מפוזרים זה כור גרעיני. אז הוא כללי, זה מה שאתה אומר. השם הוא נחלת טוב. הוא לא כל כך נדבק למקום. איך המצוות יכולות לחול אם קודם כל צריך את הגדר? יש לו גדר, כל ארץ ישראל זה הגדר. רואה שלא תיסוב נחלה ממטה למטה. אז לוי, ארץ ישראל. טוב, כלל הדבר. כי אדם יוצא לפועל על ידי אלו המצוות עד שהוא בשלמות גמור. מהכוח לפועל, כוח לפועל, הכוח לפועל. כל הזמן המערל מדבר על זה. המצוות שמוצאים לשלמות גמור זה בזמן המצווה? או זה מרשיר אותי לשלמות גמור? גם וגם. המצווה היא באותו רגע, אבל היא פועלת על האדם לנצח, המצווה. ויש מצווה שצריך לעשות עוד פעם, עוד פעם. תלוי. בגדר, ברית מילה, פעם אחת. אז הוא נימול, נימול, נימול. אבל יש שחרית. צריך שלוש פעמים ביום. מן הכוח לפועל, כן. אבל יש מצוות אבל שהאדם עצמו לא יכול לעשות אותן. יש דוגמה ישראל, הוא לא יכול לעשות מצוות שמותרות על כהנים. נכון, וזה אנחנו אומרים שיש חיבור נשמות. יש גם מצוות שהוא לא חייב. הוא לא חייב לשחוט. אם אתה רוצה לאכול בשר, אז אתה חייב לשחוט. אם אתה רוצה להתגרש, אז אתה צריך לתת גט. אבל אתה לא חייב להתגרש כדי לקיים מצווה לתת גט. אז הוא דיבר על זה קודם. לגבי מי שמת ילד, לא זוכר איפה זה היה. מה? איך? פרק ג' והוא לא הספיק. זה לא משנה, זה שייך לו. אז יש מצוות שהוא מוכן, אם צריך הוא מוכן, לא צריך, לא צריך, והשיב את הגזלה. לא, אתה צריך לגנוב כדי לקיים את המצווה, השיב את הגזלה. לא, אבל אתה מוכן ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. חשב לעשות מצווה ונאנס. יש לו שכר כאילו עשה המצווה. וזה מצד כי השכר לעתיד הוא לנשמה, וכאשר הוא אנוס, לא היה עיכוב זה מצד הנשמה. מצד הנשמה הוא מוכן לתת גט. אבל הגוף לא רוצה לתת גט, זה טוב לו, בסדר. אז לכן, זה לא... אז יש כהן, לוי. הוא מוכן לקיים מצוות כהן, אבל הוא לא כהן, אז הוא אנוס. אבל הנשמה מקיימת. אז יש שיחמירו,
פעם אחת בחיים הוא יעשה שחיטה, פעם אחת בחיים הוא יקיים זרוע לחיים וקיבה. פעם, פעמיים בחיים קיימתי פדיון פטר חמור. אז הביאו לי חמור, נשאו פטר חמור ונתנו לי סט. כמובן, אחר כך מכרתי לו את הסט בעשרה שקלים. מה אני אעשה עם הסט? וגם פעם קיימתי מצוות ראשית הגז פה בישיבה, זוכר? ראשית הגז, נתנו לי גז. מה אני אעשה עם הגז? נתתי מתנה למחותנת שלי לעשות סוודר לנכד שלה. עשיתי. לא, זה עבה מדי. פעם אחת עשיתי ראשית הגז, פעם אחת, פעמיים פטר חמור. טוב, אבל לא, לא חייבים. אם זה מזדמן, זה תלוי בגדר של המצווה. אז אדם הוא בכוח, הוא בפועל. כל היצורים, אומר המהר"ל, הם בפועל. המלאך הוא בפועל מלאך, והפיל הוא בפועל פיל. והאדם הוא בכוח הרבה הרבה הרבה. הוא בפועל, שום דבר. תינוק, פעם ליווינו מהספר כל הנבואה. עמוד קופה. אמנם יסוד שיטתו האלוקית חובה ליסודות וכולו השקפה הדינמית הכוחית, הכוחי, בכוח, דינמית, תנועה, השקפת התנועה הפועלת המחדשת בכל יום תמיד. ובישראל הוא יסוד מצוות התורה המעשיות, השכליות הפועלות, כמבואר בראש ספר תפארת ישראל. זה מה שנותן לעולם את התנועה, את הכיוון. העולם לא עומד במקום אחד, מתקדם כל הזמן, אדם מתקדם מן הכוח אל הפועל. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. המהלכים הם עומדים, ואדם הולך. אדם יוצא לפועל על ידי אלו המצוות עד שיהיו בשלמות הגמור. טוב, אבל הנה לא, לא נספיק לסיים את זה, אז נפסיק פה היום.